תרשמו נקודות, גם רגישות חזרה. כן. ואם היא נותנת קבוצה, מספרת בדיוק מה שהיא ראתה. הגעתי לחדר גדול, מחילה, מדרגות, וחזרתי חזרה. מאוחר יותר משה דיין כותב על זה מאמר בקדמוני, והסיפור הזה נגמר, אבל קבוצה שהם בחורי ישיבה, פה מישיבת קריית ארבע, בקריית ארבע, הוא רצה גם להיכנס למטה. אבל פתח ש27 מילימטר מבחורי ישיבה, לא בדיוק הסתדר. הם אומרים, אם הילדה בטח הלכה מפרוסטור ועלתה למעלה מדרגות, כנראה בצד השני של האולם חייב להיות עוד פתח שמוביל למטה. הם אומרים, אם היא הלכה במדרגות לכיוון, וכך פה מהפתח שנמצא פה לכיוון השני, כנראה פה במקום הזה, בקריון הזה, פה יש פתח. אבל פה, נערים הבנים, לא בדיוק מסתדרים. הוואק לא יתקים בחוץ. כן, וואק. לכן הם אמרו שפה, כנראה פה נמצא פתח. תלומים ומריבים את אחת האבנים, ובאמת אותם הם מגלימים. הם רואים את המדרגות האלה, ויורדים המדרגות האלה עם אחרי המדרגים של מה מרנון. אנחנו נפגוש את האופן בהמשך. האנשים שירד למטה בתוך המבנה הזה, שגם לנו יש מצלמה, והם יורדים, ועושים את המסלול ההפוך שהילדה עשתה. אם הילדה התחילה בחדר הנרות, בפרוזדור במדרגות, הם יורדים במדרגות, הולכים בפרוזדור, והם מגיעים לבית הנפוצים למעלה, רואים בפתח הזה מעליהם. אבל אחד הבחורים שהיה עם נר, שגלח ממש פה באזור הזה, מרגיש שהנר, לא מקשיב לו בקבידה, הנר לא בעיניו. מה שהוא עושה, הם מגלימים את האנשים שהיו שם, הם מגלים עוד מערה למטה, מערה כפולה, זוחלים פנימה, רואים חלוצים, רואים עצמות, הם חשבו שהעצמות האלה בסדר היו שלפניהם, וגם לא משאבו כלל עשו, וכל והם גילו שיהודים נכנסו פנימה, עשו מדרש גדול, מיד הגיעו ארכיאולוגים לפה, בהסכמה של הערבים, נכנסו למערת המכפלה, לקטע הזה, נכנסו פנימה, בדקו שלא עשו נטל, זה הכל בסדר, ובאמת הם גם צילמו את כל הצילומים האלה שראינו פה, ויוצאים חזרה, הערבים יורדים את הפתח, מעט ועד היום אף אחד לא ירד למטה. למה מעניין אותנו מה קורה למטה? א', אנחנו סקרנים. של ארגון הדסה בארץ ישראל, כך שיש לו בהחלט חשיבות היסטורית מיוחדת. כאן במרפאה הזאת טיפלו בכולם, גם ביהודים, גם בערבים. מי שלא יכל לשלם לא שילם. יהודים וערבים גרו ביחד בשכנות טובה, בשכנות טובה מאוד אפילו. באו לחתונות, באו לשמחות, שמרו תינוקות אחד לשני. זה היה המצב פה. קשה להאמין. עד שהשכנות הטובה הזאת היא בעצם גרמה ליהודים ללכת שולל ולחשוב שהם לא צריכים לשמור על עצמם. יום לפני פרעות תרפ"ט הגיעו לפה קבוצת בחורי הגנה עם נשק, שהיה אז נשק בלתי לגלי, ואמרו ליהודים פה, יש לנו שמועות וידיעות שהולך להיות פה טבח, שהולכות להיות פרעות. אמרו להם כאן היהודים, התמימים והצדיקים, תודה רבה, אנחנו לא צריכים אתכם פה, תיקחו את עצמכם, תחזרו חזרה לירושלים, כי פה יש לנו שכנות טובה, ופה אנחנו לא צריכים שום אמצעי. יום למחרת התנפלו אלפי ערבים על הבתים היהודים פה, ושחטו אותם, ואנסו אותם, ושרפו אותם, וזוועות שאי אפשר לדמיין. והבריטים עמדו מהצד, הם לא התערבו, כן? הם ניטרלים, הם לא התערבו. אחרי שההפרעות האלה הסתיימו, לקחו את מי שנשאר בחיים, וסילקו את כולם וגירשו אותם לירושלים. וככה בעצם, ב-1967 חזרנו לפה, והרב הראשי לצה"ל, הרב גורן, אלוף בצה"ל, כן, נכנס לבדו לחברון בג'יפ אחד, וכל העיר נכנס. זה היה יום שחרור חברון, ב-8 ליוני 1967. ואז התחילה פה פעילות של יוזמה לחזור לפה, לבנות מחדש את המקום. זה היה לא פשוט, היו הרבה קשיים, הרבה מאבקים, הרבה אנשים שגם נהרגו פה במהלך המשימה הזאת. כאשר מי שעוד זוכר, בנקודה הזאת נהרגו 6 בחורים, זה היה באמת שבוע אחרי תחילת ליל שבת
נבנה הבית הזה, בית השישה, נבנה על שם אותם שישה. בית הדסה, הבית הזה, שיהודים בנו אותו, במשך 50 שנה הוא עמד ריק, מ-1929 עד 1979, ואז יובל שנים אחרי פרעות תרפ"ט, ב-1979, חזרו לכל יהודים, זה התחיל בנשים וילדים, לאחר מכן הם הצליחו פה להתיישב, להחזיק פה מעמד, ואז הממשלה סוף סוף באמת הכירה בזה כהתיישבות וכמקום שבו אפשר להתחיל לבנות, ואז בנו פה מסביב את הבתים האלו, את בית השישה ואת הבתים שמסביבו, והיום יש פה יישוב יהודי בתוך העיר. אחרי כל התהליך המורכב והקשה הזה, יהודים חזרו לחיות פה ונמצאים פה היום. אז עכשיו אנחנו נבקר בבית הדסה למטה, יש מוזיאון שבו אנחנו עכשיו ניכנס ונראה. יש פה חדר שמוקדש לנופלים בפרעות תרפ"ט, אתם תראו שם תמונות בהחלט לא פשוטות, כי המציאות הייתה מאוד מאוד קשה. דרך אגב, אני מזכיר, פרעות תרפ"ט היו על פני כל הארץ, גם בירושלים, גם בתל אביב, גם בחיפה, גם בצפת, גם בחברון. בחברון הייתה המהלומה הקשה ביותר, אבל זה היה על פני כל הארץ, ומי שעמד מאחורי הפרעות האלו, המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, מייסד העם הפלסטיני, ואנחנו מכירים את הסיפור הציוני דגול. אחר כך בשואה הוא נסע לגרמניה, ישב עם היטלר ותכנן איתו כל מיני תוכניות. בכל אופן, פה אנחנו נראה את המוזיאון הזה בפנים, יש פה דברים מעניינים, חלק תמונות קצת מזעזעות, אבל המציאות היא הייתה, וגם חדר שמראה את תהליך ההתיישבות ביחד.